את המפה של החיים. אדם הולך בדרך ומנסה לשמוע את הקולות שמכוונים. רוחות עפות מנשבות סביב, כשהלב נפתח אז הוא יכול להקשיב. תקשיב לעצמך, של שנת ה-65 לעצמאות ישראל, לכבוד המתמודדים יום-יום עם החיסרון והאובדן, בשם אותם שבחרו להמשיך ולחיות למרות הכאב, בשמה של משפחת השכול, לכבוד תושבי מצפה נבו ותפארת מדינת ישראל. מתכבדת להדליק משואה זו של שנת ה-65 לעצמאות ישראל. לכבוד היודעים לפרוט על מטרי תלמידיהם, לכבוד המחנכים שחרטו את אהבת התורה בנפשות הרכות, בשם מלמדי התורה בתמימותה. לכבוד תושבי מצפה נבו ותפארת מדינת ישראל.